יאללה אחי, ממש מה קיבלתי בכל מילה. המוצר הזה הגיע עם טרק, עם מספר מעקב, ככה שאני יודע מה זה. אבל בואו סתם נראה מה הוא ציין פה. אוקיי, המחר ציין נעשה פוקוס, שזה פרונט קייס, שזה עלה $5. מה שלא נכון זה $5, ופרונט קייס זה כאילו מתן, לא מתן. אני אגיד לכם מה זה דבר. זה מגן מתן לאייפון 5S. בואו נפתח. בואו נראה מה סמכר שם. בואו נסדר את זה. אוקיי. הגיע אחרי 17 יום, בעלות של $11 מאליקספרס. אחרי פידבקים, שנתנית ממנו. כן, האריזה הגיעה, אריזה טובה, כי זה סוג של קייס גם, קייס לקייס. בואו נראה. יש לי כאן איך להרכיב את זה, אחלה דבר. המוצר עצמו מגיע בעטיפה לאריזה, אחלה אריזה. כן, זה פה לוחצים פה וזה עובד. עכשיו אני מצלם עם אותו דבר. יש בו גם כזה שפותחים ואז משקיעים את הטלפון ואפשר לראות בו סרטים או מה שזה לא יהיה. אין לי עוד משהו על המוצר. בוא נאמר שוב פה 2200 מח. 2200 מח. ואין עוד משהו. אז תודה לכם שאהבתי, שצפיתם, אם אתם שמים בלייק ותמצאו את כל סרטון חדש בערוץ נוסף, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.